זוג מבוגרים שכבו במיטה מותשים מהיום שעבר עליהם, שלפתע האישה אומרת לגבר, אני רואה שהאור של המוסך דלוק, תוכל ללכת לכבות אותו? אז הגבר קם באדישות, הוא הולך לכיוון המוסך, והוא רואה 6 גברים שמנסים לפרוץ את המוסך שלו. הזקן מיד חייג למשטרה ואמר, אדוני השוטר, יש 6 גנבים שמנסים לפרוץ את המוסך שלי, תוכל לשלוח שוטרים לתפוס אותם? אז השוטר אמר לו, אדוני, אין לי צוות פנוי עכשיו, אז רשמתי את הכתובת שלך, וברגע שיהיה לי צוות פנוי, אשלח אותם אליך. הזוג התאכזב, ואז הגבר חשב על רעיון. הוא חייג שוב למשטרה, ואמר לשוטר, אדוני השוטר, לא צריך לשלוח שוטרים. יריתי בכל 6 גנבים, אז הנושא הזה טופל. תוך 2 דקות הגיעו 4 צוותים של שוטרים, אמבולנס, מסוק וצוותי תקשורת לסקר את האירוע. השוטר מגיע לזקן ואומר לו, אמרת שירית בכל 6, אבל תפסנו אותם והם כולם בחיים. אז הזקן אומר לו, גם אתה אמרת שאין לך צוותים לשלוח אלינו.